כמו שאתם רואים, הפגנה של דגלי אש"ף אצלנו ליד המושב. באתי לבד למורת רוחם, נראה להם איפה משתין הדג. רק שנייה. הם כמו נמלים, הם לא אוהבים את הדגל ישראל שלנו. חולה? אני חולה? אתה אין לך ביוב בכפר, אני חי כמו מלך, חביבי. אני חולה. הביאו לפה את כל היסם של העולם, ככה שאם יהיה מכות אני לא אוכל לשבור למישהו את הראש, לצערי. אם מישהו רואה אותי ממושב עין יעקב ויכול לבוא לפה עם הגברה, אני אשמח. תסתלק אתה מפה, זה שטח שלי. כוסים אמא שלך אתה. לך מפה אתה. אני עושה פרובוקציה? אהלן אהלן, בוא, צלם אותי. קוראים לי צחי אליהו. ولا حدا يقرب גם לך אחלה. 3 مرات إنه مسيرة 30,000 אחלה, יצא אחלה. יופי. اعملوا معروف قدموا هذا الشروع تبعكم מה קורה אחי? מה שכולם עושים פה. באתי להפגין, מה זה? באתי לעמוד פה, שטח של הקיבוץ שלנו. אין לי פה, אני באתי ככה, מעין יעקב אני. איפה אתה? מעין יעקב. מעין יעקב? כן, תמיד אפשר...